אל תפחדו מהקורונה, אנחנו טיפלנו בזה, זה בסדר גמור, אין לכם מה לחשוש. אתם יכולים לצאת הכל באמת בשביל. אל תפחדו מהקורונה, אנחנו טיפלנו בזה, זה בסדר גמור, אין לכם מה לחשוש. אתם יכולים לצאת הכל באמת בשביל. אל תפחדו מהקורונה, אנחנו טיפלנו בזה, זה בסדר גמור, אין לכם מה לחשוש. אתם יכולים לצאת הכל באמת בשביל.